הג'ודוקה אליס שלזינגר, שזכתה במדליות באליפויות עולם, כבר לא שלנו. הספורטאית האולימפית המוכשרת הסתכסכה עם איגוד הג'ודו ומצאה בית חדש באנגליה. השבוע היא כבר זכתה באליפות בריטניה. באולימפיאדה הבאה היא כבר לא תשתתף תחת הדגל הכחול לבן. האם היה אפשר אחרת? בן מיטלמן פגש אותה. היום כשהתקשרתי לכל מיני אנשים, הם אמרו לי, אליס, את נשמעת אחרת, את משהו בקול שלך חזר, ואני כן מרגישה את זה, אני כן מרגישה שחלק ממני מתחיל לחזור אליי, ואני חוזרת להיות מי שהייתי. בסוד, יצאה בשבוע שעבר אליס שלזינגר ללונדון לאליפות בריטניה. אחרי שנתיים שלא התחרתה בג'ודו, היא חזרה. והפעם לראשונה לא כישראלית, אלא כג'ודאית בריטית מן המניין. אני חושבת שזה אחד התחרויות שלא ישנתי טוב בלילה, שבדרך כלל אני בלילה לפני התחרות באמת ישנה כמו שצריך, וקרב ראשון, רגליים רעדו, והיה ממש פחד של אני זוכרת מה עושים. אבל הלחץ השתחרר מהר, אליס ניצחה בקרב ובעוד קרב וזכתה די בקלות בתואר אלופת בריטניה. 600 יום לפני המשימה העיקרית, אולימפיאדת ריו. השאיפה שלי זה לא להיות אלופת אנגליה, השאיפות שלי הן יותר גדולות מזה. סיפורה של אליס שלזינגר הוא אחד הסוערים ואפילו המכעיסים בספורט הישראלי. ג'ודאית שמגיל צעיר זכתה במדליות באליפויות עולם ואירופה, הצגה את ישראל בשתי אולימפיאדות, עד שהגיע פיצוץ. ריב קשה מול ראשי איגוד הג'ודו שהוביל לתוצאה שהספורט האולימפי בישראל לא יכול להרשות לעצמו. כשהתכוונתי להילחם על החיים שלי, על החלום שלי, על הבריאות הנפשית שלי, כי אני יודעת שזה מה שאני צריכה לעשות, אני את מדינת ישראל וג'ודו לא ייצג יותר. בקצרה, הסכסוך נסב על התחושה של אליס שאיגוד הג'ודו לא נתן לה הזדמנות שווה להתחרות על הכרטיס האולימפי הבודד, והעדיף על פניה את ירדן ג'רבי. בין היתר נדרשה אליס להתאמן תחת המאמן של ירדן ולא תחת המאמן שהוביל אותה להצלחות, בן זוגה פאבל מוסין. הקריירה של אליס הייתה בסכנה, האיגוד הישראלי סירב להכיר בה עד שלא תקבל את התנאים. וכל זאת בזמן שהיריבה הוותיקה פורחת. אלופת העולם מישראל, ירדן, ג'רבי ראשונה. כמה הפריע לכם בכלל לראות את ההצלחה של ירדן ג'רבי? האמת, כל תחרות שראיתי אחר כך את הרשימה של הזוכות ו... ירדן, האיטלקיה, לא, זאת לא משנה מי זאת הייתה, וזה ספורטאיות שניצחתי בעבר, אז אין מה לעשות, ישבתי וחשבתי, יכולתי להיות אני. אליס לא ויתרה, היא קמה בוקר בוקר והתאמנה קשה, כל הזמן קיוותה שבעוד רגע תגיע הצעה ממדינה חדשה. כשהצלחתם להכיר כבר את אליס, כן, תמיד הייתה חדורה מוטיבציה ומוכנה וממוקדת במטרה שלה, ו... לא מוכנה לזוז לא ימינה, לא שמאלה מהמטרה. יש לי מטרה מאוד ברורה בעיניים, והייתה לי מה שהייתי בת 8, שאני רוצה להביא מדליה אולימפית. ואז הגיע הטלפון מלונדון. לאליס דרכון בריטי מלידה, משום שאימה ניקי היא אנגליה במקור שבצעירותה באה להתנדב בקיבוץ, וכך הכירה את בעלה ונשארה בארץ. ואת מדמיינת את עצמך כבר עולה לקרב על אליפות עולם או מדליה אולימפית תחת דגל בריטניה? מה שהתחלתי להתחרות, אתה יודע, זה היה... דגל ישראל, מדינת ישראל, ההמנון, ואם עכשיו אני אעשה מדליה ויהיה המנון בריטי, זה משהו שאני לא יודעת איך אני אגיב, אני לא... זה יהיה מוזר. אני מרגישה שאני תמיד אהיה ישראלית, לא משנה מה, לא משנה כמה ינסו להפוך את זה. בלב שאני ישראלית, זאת המדינה שלי, אני גרה פה, אני שייכת לפה, המשפחה שלי פה. בימים אלה מחכה לאליס האישור הפורמלי מאיגוד הג'ודו העולמי, ואז כבר באמת שלא תהיה דרך חזרה. היא מתכוונת להמשיך להתאמן בארץ רוב השנה, מנסה לגייס מחדש ספונסרים שיתמכו בה, ובינואר תצא למחנה אימונים ראשון באנגליה. וכמו בהרבה מקרים דומים בספורט הישראלי, מישהו עוד עלול להצטער על זה. אני לא מתחרטת על צעד אחד שאני עשיתי במאבק הזה, שלא יהיו פה טעויות, אני שלמה 100% עם מה שעשיתי, ואני יודעת שאני ישנה טוב בלילה בניגוד להרבה אנשים, אני בטוחה בזה 1,000,000%. אז נכון, אז היום אני מייצגת חלק אחר בי, במשפחה שלי, וזה גם בסדר.